אז שלום וברכה. חשבתי שאולי אנחנו נדבר היום על יום ירושלים. והשוק שלנו, אפשר לקרוא לו קרב על ירושלים. אני לא יודע אם אתם הייתם מודעים, אבל המלחמה שלנו, וגם המבצע האחרון שהיה, זה הכל בעצם מלחמה על ירושלים. גם במובן הפשט וגם במובן הרוחני. בפשט, איך, מה השם של משמרות המהפכה? חרבל קוץ. הם קוראים לעצמם גדודי ירושלים. מה ירושלים? חרבל קוץ. זאת אומרת, הם קוראים לעצמם הגדודי מהפכה. משמרות מהפכה, גם באיראן וגם גם בחמאס, גם בג'יהאד, הם אומרים שהם נלחמים על ירושלים. וגם אנחנו אומרים שאנחנו נלחמים על ירושלים. וכל השאלה, מה זה, מה ההבדל בין ירושלים לאל-קודס? מבחינתם, אל-קודס זה אומר חיים, אופן החיים שלהם, כמו שהם עושים רצח על כבוד המשפחה. שם הורגים מאות אנשים, אחד את השני, בגלל סכסוך, חברים, זה בקיצור, הם רוצים להשאיר את האסלאם, מה שיש להם, להפשיט אותו על כל עולם. זאת המשמעות של המילה ג'יהאד. והשאלה, מה אנחנו, מה זה בשבילנו ירושלים. אני חושב שכדי להבין את זה, אולי קודם כל נסכים בינינו, או נברר את זה בינינו. לא יודע אם אתם מודעים לזה, אם שמתם לב, אבל במלחמה, בסבב האחרון, עכשיו במבצע שהיה חץ ומגן, אנחנו הפסדנו לערבים. נכון, אנחנו שם הרגנו להם שישה מחבלים, מנהיגים וכוח הרתעה, וגם הפצצנו להם שם מחסני נשק ותחמושת. אבל אנחנו, המנצחים, אומרים שזה עד הסדר הבא. ואם זה עצר בבית, סימן שהם ניצחו. וגם מהו הקריטריון של ניצחון? איך יודעים שמישהו ניצח במלחמה זו או אחרת? אז יש כזה תיאורטיקן של הצבא, מין כזה פילוסוף, גי דעות של צבא. קוראים לו קארל קלאוסוויץ. אז הוא טוען שניצחון במלחמה הוא תחושת הניצחון אצל צד המנצח. זה לא איזשהו קריטריון אובייקטיבי. כי גם אם אתה יכול לכבוש את הקרקע שלו וגם להרוג שם עשרות אלפי אנשים, אם הם ירגישו שהם ניצחו והם הבינו שזה לא נגמר, נכון, אתה הרסת לנו את זה, אבל אנחנו בכל אופן בסוף ננצח. אז הם ניצחו. אבל יכול להיות שני צדדים שחושבים שהם ניצחו. כן, נכון, נכון. אבל איזה צד יהיה יותר בטוח בניצחון הזה? אז הוא ניצח. כמו למשל, קרה עכשיו אצלנו. אנחנו משדרים בכל כלי תקשורת, אנחנו משדרים, כן, ניצחנו אותם. החזרנו הרתעה. אבל אנחנו לא חוגגים. אנחנו לא עושים איזה תערוכות ושמחה ומחלקים סוכריות וזה. אנחנו לא. אז אנחנו נפסק.
נמצא. ותמידים, פשוט מה שקורה, אנחנו כל כך הקרגלנו למציאות הנוראה הזאת שעכשיו קורית, שאנחנו לא שמים לב לכל התהליכים הללו. אבל אני אגיד לכם, כאילו, לפני 20 שנה, אף אחד לא היה עולה בדעתו שירו על אשקלון ועל הרחובות ועל גוש דן, אף אחד לא היה חולם על זה. זה אמרו כשיצאו לעשות הסכמי אוסלו, גירוש מגוש קטיף, אז ימין דיברו, אמרו, עוד מעט ירו על אשקלון. ואז כל המנהיגים של שמאל התראיינו, שמעון פרס למשל, הרבין, גם, כלומר, אתם נביאי זעם, יפלו קטיושות, אז דיברו קטיושות, יפלו קטיושות על אשקלון, יפלו על אשדוד, מה פתאום, פרופלרים, קוראים להם פרופלרים, מה זה פרופלר, אתם יודעים מה זה, זה כאילו שעושה רוח, עושה מסתובב, ורק עושה רוח. רבין קרא לדתיים לאומיים פרופלרים ועוד ועוד. המציאות שלנו היום היה קשה, אי אפשר היה לדמיין אותה לפני 20 שנה. אי אפשר לדמיין באופן ריאלי, כן, לא לדמיין עבוד אפשר, אבל מבחינה ריאלית אי אפשר לדמיין את זה. גם אי אפשר לדמיין שמפלגת רם, כלומר, מה זה רם? מפלגה של אחים המוסלמים, תישאר בממשלה. תקבלו תקציב וממשלה תישען עליהם. אף אחד לא היה, באמת כמו שהיום, נגיד, אם ישאלו אתכם היום, האם זה ריאלי שאשף, לא אחמד טיבי, אשף ממש, מוחמד דחלן למשל, שהוא יהיה בממשלה. אתם תגידו, לא סביר, נכון? אז ככה זה היה לפני 20 שנה, אם היו שואלים לגבי מנסור עבאס. זה ריאלי? נגידו, מה פתאום? כמו שאתם אומרים, מה פתאום? אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מה אתם חושבים? אם המגמה שהיא קיימת היום, ב-20 שנה האחרונות, אם המגמה הזאת תימשך, תודה רבה. כמו שזה היה ב-20 שנה האחרונות, תהליכים שקרו בחברה הישראלית וגם בחברה הצבאית, גם בחברה החברתית, אם עוד 20 שנה, מהיום לעוד 20 שנה, מה אתם חושבים? למה אנחנו הולכים? מה יקרה בעוד 20 שנה עם כל מה שקרה עד עכשיו? זה ימשיך. ההיסטוריה מלמדת שכשלוקחים את עם ישראל, עם ישראל לא מגיב עד שהוא במצב של קו אדום. מלחמה כמו ששתעמים. ועד קו אדום, עד קו אדום. מה? ועד קו אדום. אני חושב שתהיה התפלגות בתוכן שתשפיע החוצה. אם נמשיך כאילו בקו של 20 שנה האחרונות, תהיה התפלגות גדולה מאוד בתוך עם ישראל, ובסופו של דבר תניב לפירוק המדינה, אם זה נמשיך כאילו בקו הזה. בתוך 20 שנה. אתם מבינים את זה? ואני רק רוצה להגיד לכם שבדרך כלל כשתהליכים האלה מתרחשים, אז הם לא מתרחשים באותו קצב כמו שהיה ב-20 שנה האחרונות, אלא יש תהליך של יעצה, זה נהיה עוד יותר מהר, עוד יותר ועוד יותר. אז ובשביל להפוך את המדינה שלנו למדינה לא יהודית,
הרבה. יש היום, היחסי כוחות מבחינה דמוגרפית, בעם ישראל היום יש 74% יהודים ו-26% לא יהודים בארץ היום. עכשיו, כדי שזה יהיה, נגיד, רוב ערבי, כלומר, צריך שיהיה 51-49, לוס. זה במתמטיקה יהיה 51-49. בדמוגרפיה יש מושג כזה, נקרא אקסטרפולציה דמוגרפית. כלומר, התהליכים, כדי שהם יהיו רוב, צריך להגיע למספר 36. זה לא הגיוני, נכון? לכאורה, 36, מה זאת אומרת? אם יש שם, אם יש פה 64 מול 36, אז ברור ש64 זה יותר, נכון? אבל זה לא עובד ככה. כי ברגע שיש להם 36, אז 64 מתחיל לרדת מהר מאוד. הם מתחילים פשוט לעזוב את המדינה. פשוט מתחילים לברוח מפה. זה כבר תהליכים הופכים להיות לא איטיים ולא טבעיים, אלא זה מתחיל להיות פה מהר מאוד. 64 הללו מתחילים להרגיש שהם פה זרים. ומה הם עושים פה? וזה מסכן אותם. ו-36 הללו הם לא ממשיכים להתנהג בצורה מנומסת, רגילה, כמו שטוב, וכמו שאנחנו הרוב מתייחסים אליהם. אלא מתחילים להיות יותר ויותר חוצפנים, יותר אלימים, מתחילים להסתובב חברות רחוב, ועוד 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 ועוד. זה התסריט. והיא לא רחוקה, לא ריאלית. לפני 12 שנה היה פה דיון בבג"ץ על איחוד המשפחות. ובאיחוד המשפחות אמרו שם, זאת אומרת, שהערבים יכולים היום להתחתן עם מישהו שהוא גר מחוץ לישראל, והיום, אם הוא מתחתן איתו, הבן זוג שלו או בת זוג שלו לא מקבלת אזרחות. יש כזה תקנה של משרד הפנים, אבל הם רצו לעשות בבג"ץ, הגישו תביעה, שלעשות אפשרות שכל ערבי, אזרח ישראל, שמתחתן עם מישהו ערבי מחוץ לארץ, בן זוג שלו מקבל מיד אזרחות. ומה זה אומר שהוא מקבל אזרחות? זה אומר שבזמן קצר במדינת ישראל תהפוך למדינה ערבית, כי הם יגידו, יעשו קריאה כזאת, ג'יהאד חתונות. והם פשוט התחתנו, כל ערבי ישראל התחתנו עם אנשים מחוץ לארץ, וזהו. והם ימלאו את הארץ בערבית. ולמרות שזה נשמע כאילו, כמו שאמרתי קודם, כמו נבואות זעם, ככה הם מפחידים. אבל לצערי הרב, אני ראיתי בחיים שלי, ראיתי במו עיניי, איך מדינות מתפרקות. מדינות שלמות מתפרקות. זה לא משהו שהוא בלתי לא ריאלי, שמדינה תפסיק להיות, שהיא תתפרק. למשל, לפני 20 שנה הייתה מדינה שנקראת יוגוסלביה. שמעת פעם על המדינה הזאת? אין היום מדינה כזאת. לא קיימת יותר. איפה היא? היא התפרקה. היא התפרקה לחמש ארצות קטנות. מקדוניה, סרביה, חורבטיה. אין יותר יוגוסלביה. והייתה מדינה באירופה, אחת מהמדינות חזקות, מרכז אירופה. צ'כוסלובקיה הייתה מדינה חזקה מאוד. התפרקה, אין היום צ'כוסלובקיה, לא קיימת. גם אני ראיתי איך
ברית המועצות התפרקה. אני הגעתי לשם בשליחות. אז ראיתי במו עיניי איך כל האימפריה הזאת שהייתה שם, ברית המועצות, פתאום מתפרקת מכל מיני שם מוסדות של מדינה, שם פתאום הופכים להיות כל משרדי ממשלה, פתאום הופכים להיות לחנויות, לברים, לפאבים, וכי זה מביא יותר כסף, קונים אותם, זה... אסניה עצת פרטי. גם מדינת רודזיה התפרקה. הייתה פעם, שמעת על מדינה? רודזיה? לא שמעת אפילו עליה. רודזיה הייתה... מה זה רודזיה? רודזיה, לא שמעת, נכון? אחת המדינות הכי חזקות באפריקה, אולי הכי חזקה שהייתה באפריקה, מדינה שלבנים ניהלו אותה, גם דרום אפריקה הייתה מדינה כזאת, בדיוק, דרום אפריקה. אבל דרום אפריקה שם רק התחלף שלטון, אבל ברודזיה הייתה מדינה מאוד מאוד חזקה, רצינית מאוד, והיום היא התפרקה והפכה לשתי מדינות כושלות של זימבבווה וזמביה. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד זה שזה קורה מהר. זה לא כזה ש... או, כן, תהליכים שלוקח עשרות שנים עד שזה קורה, לא. זה קורה מאוד מהר. ברגע שיש איזה תהליך מסוים שהוא מפרק מדינה, אז הכל קורה מהר ובצורה בלתי הפיכה. אתה לא יכול אחר כך להגיד, טוב, אז עכשיו אנחנו מצטערים, אנחנו עכשיו נחזיר הכל אחורה. לא. כמו תהליכים, כמו אוסלו, כשהם החליטו לעשות הסכמי אוסלו. הכל קרה מהר, הביאו לפה מחבלים מטוניס, ערפאת ואש"ף, חילקו להם נשקים, נתנו להם כוח ו... לא יודע אם אתם מודעים, אבל אז... מעניין אותי גם אם בזמן שלך, או בתקופה שלי כשהייתי בצבא, אז כל הזמן היו דיונים כאלה בין שמאלנים וימנים. ואחינו השמאלנים היו אומרים כזה משפט, בוא ניתן להם את הכל, מה שהם דורשים, אז הכל, ניתן להם הכל, ונגיד להם, עכשיו זה שלכם, אנחנו לא כובשים, זהו, נגמר. וזהו, עכשיו שקט, שיהיה שקט. ודיר בלק לכם, אם כדור אחד יעוף מצדכם עלינו, אנחנו ניכנס בכל הכוח, ואנחנו נשטיח לכם את היתר הזה, ואנחנו נעשה ככה, וזה, נכבוש חזרה. היו בתקופה הזאת גם כן. אתם שמעתם על מקרים כאלה? זה כבר אנשים הבינו שכבר אין טעם להגיד את זה, כי זה כבר מצחיק. ועניין הוא רק שמי שאומר את הדברים הללו, זה לא חבר'ה בתור לשקל, זה מי שמדבר דברים האלה זה גנרלים, זה מומחים, אלופי צה"ל, אנשים מאוד מאוד רציניים. אתם לא זוכרים כנראה, אבל בתקופה של אוסלו, וגם גירוש קטיף, גם בגירוש, היו מופיעים בטלוויזיה, רדיו, כל כלי תקשורת, מאמרים, כתבו ראשי שבק, יובל דיסקין ויורם כהן, וכולם ישבו ודיברו שזה בסדר גמור, אין שום בעיה לעשות, לצאת מעזה ולתת להם, להעביר להם את כל השטח הזה, זה ביטחוני, בסדר גמור, אין שום בעיה בזה.
שאמרו אבל אתם מקרבים אותם ישר לשטחי ישראל, זה בסדר, לא יהיה, יהיה שקט, ערכות, צבאיות, אמן, ראש אמן, שם היו כל מיני גנרלים. על גלעד שליט אתם עדיין גם לא שמעתם כשמדברים על זה שאפשר לתת 1,024 מחבלים תמורת גלעד שליט? גם אתם עוד לא... מתי זה? לא, היינו לא... כן, כל המומחים גדולים אמרו, אין שום בעיה לשחרר 1,024 מחבלים עם דם על הידיים. אתם יודעים, זה כל ילד מבין שזה שטות, זה אידיוטי לגמרי, זה משהו ש... מה? אתם יודעים מה זה לתפוס מחבל אחד? זה מאוד קשה לתפוס אותם. יצא לי כמה פעמים להשתתף בתפיסת מחבלים, וזה מאוד לא פשוט. ופתאום הם משחררים בבת אחת כל הכבדים האלה. וכמו שאמרתי קודם, כל העניין הוא זה שמומחים אומרים לך, זה בסדר גמור. זה נכון. עכשיו, אני חושב שצריך לנסות להבין למה אנחנו מפסידים כל הזמן. זאת אומרת, אתם מבינים שאנחנו מפסידים, נכון? זאת אומרת, אנחנו ב-50 שנה האחרונות רק נסוגים אחורה. אנחנו רק נותנים שטח שלנו יותר ויותר. מאז ששת הימים עד היום אנחנו רק נותנים. אז אם נקרא, אנחנו מפסידים. אף אחד לא אומר, הנה, נתנו להם את גוש קטיף, איזה ניצחון, איזה ניצחון. כן, אף אחד לא חושב ככה. כולם מבינים שאנחנו מפסידים. והשאלה, למה? זאת עיקר השאלה. מה הסיבה? ואני רוצה להגיד לכם שלעניות דעתי, הסיבה היא, זה בגלל שביסוד ההבדל בינינו ובין ערבים הוא על מה אנחנו נלחמים. מה האידיאל? מה השאיפה? מה החלום שלנו? על מה אנחנו נלחמים ועל מה הם נלחמים? אז כידוע, אנחנו נלחמים על שקט. שמעתם, נכון מה שאמר ראש הממשלה, שקט יענה בשקט. זה חלום. כל מה שאנחנו מקווים, באידיאל, למשל, נותנים לממשלה, היום, הנוכחית, הימנית, יגידו להם, אתם יודעים מה, בואו נעשה, מה, כאילו, שרביט הזהב, הארי פוטר, יבוא ויגיד, אני אעשה כל מה שאתם רוצים, מה אתם חולמים, מה יהיה? למה אתם שואפים? אתם יודעים מה יגידו? שקט? שלא יראו לכם. ועכשיו אנחנו מעבירים את המיקרופון לג'יהאד האסלאמי ואומרים, מה אתה היית רוצה? מה החלום שלך? אומר, שינוי לתקן עולם במלכות. הוא רוצה לשנות עולם. הוא רוצה לתקן כל העולם. אתם מבינים שיש הבדל בין המוטיבציה שיהיה לך שקט, לעומת משהו שאתה רוצה לתקן עולם? זה דבר. המרכיב השני זה מה יהיה אם אתה, כאילו מה המחיר שאתה מוכן לשלם על
אידיאל שלך. נגיד, מה יקרה? אתה חייל, מוסטפה אבו ורדה, עכשיו אתה הולך לעשות, להתפוצץ או למות לעלה. מה יקרה איתך? אתה תהיה שהיד. שהיד. כולם יכבדו אותך, כולם יקראו בשמך רחובות, כולם יתנו את התמונה שלך, המשפחה שלך יחשבו לגיבורים, הם יחלקו סוכריות, זה אתה יהיה משהו חשוב מאוד מאוד בציבור שלך. ואז גם, מה יקרה לנשמה שלך? אתה מגיע שם לגן עדן. אתה בעצם חי לעד וקיים לנצח. מה יקרה? מה קורה לאיש הזה שהוא התפוצץ שם והרג אנשים תוך כדי? מה יהיה לנשמה שלו? הוא מגיע לאין סוף, לקרבת אלוהים, לאללה. הוא בעצם לא מת, כי מה העולם הזה? העולם הזה הוא שחיות, הוא רק תפור זמני, ממד, כמה שנים אתה חי? 70-80 וזהו, וככה. הוא ישר מגיע לאינסוף. הוא בעצם לא מת. הוא מגיע לגן עדן. ועכשיו, בואו נשמע מה קורה לחייל ישראלי שנלחם על שקט. מה יקרה אחרי שאתה תמות? אתה הולך לאדמה, אתה מת באדמה. אז למי אתה רוצה להביא שקט? אתם יודעים למי? אתה מביא שקט למישהו אחר שאני לא מכיר אותו. ומה הוא יעשה עם השקט שלו? שאתה שילמת על זה חיים שלך, הוא ילך לים, להשתזף, הוא ייסע לברלין לקנות שם את מילקי בזול. מה יהיה לו? זאת אומרת, אתה עכשיו דורש ממני, מתור חייל, לתת את הנשמה שלי, לתת הדבר הכי יקר שלי, הכל למסור למישהו אחר, שהוא ילך עכשיו והוא יהיה לו שקט. לי לא יהיה שקט, יהיה לי שקט דממה. ולמה שאני אמות? בשביל שהוא ייסע אחר כך לפנמה, לא יודע מה שם, לעשות לשחק בקזינו. למה שאני אהיה פרייר בעצם? ולכן הם מנצחים אותם. זאת הסיבה. ולכן כל המנהיגים של מדינת ישראל, משמאל ומימין, המנהיגים החילונים, הם שמוכנים לתת את ארץ ישראל, כי בשבילם זה יותר חשוב להישאר בחיים. הם לא מוכנים לשלם מחיר. לא רוצים למות על האדמה, על הארץ. למה? ומאוד קל בסך הכל לשכנע אותם בזה שהם יוותרו על מדינת ישראל, על הארץ, על האידיאלים. מאוד קל. היו שם 4 אמהות שהם גרמו לצבא שלהם לצאת את החור. הילד שלנו, כך אמרו גלעד שליט, הילד של כולנו, הוא לא חייל, הוא ילד. אם הערך הכי גדול שלך בחיים זה החיים שלך,
מאוד קל לקרקס אותך ולקחת ממך את דברים אחרים שהוא לא חיים, כמו מדינת הארץ. לכן גם בגין וגם שרון וגם רבין, פשוט מי שניצח אותם זה דברים מאוד מאוד פעוטים, דברים קטנים, קרקסו אותם, הפילו אותם. אתם יודעים, בגין רצה, בהסכמי קמפ דייוויד, הוא רצה להגיע עם סאדאת לסיכום כזה שהוא ייתן לו כמעט כל חצי אי סיני, והשאיר לנו איזשהו שם שטח, כי היו שם כמה יישובים, והיה שם עיר ימית, ועוד כמה. רצו שזה, שהשוויגן רצה שזה יישאר בשליטה שלנו. וסאדאת לא הסכים. ואז הם דיברו שם כמה, סך הכל כמה קילומטרים, והוא לא הסכים. ואז היה שם איזו שאלה, שם היה איזה יישוב מאוד מאוד קרוב בגבול ישראל, והיה מדובר על כמה מאות מטרים. ואז סאדאת אמר לו, אני לא יכול לוותר אפילו סנטימטר אחד, כי זאת אדמת קודש שלנו. אז בגין אמר, מה יכולתי לומר לו? אני זוכר את הדיבור כזה. אני זוכר איך הוא דיבר על זה. ואני לא הבנתי, למה אתה לא יכול להגיד לסביב אדמת קודש שלנו? מה יכולתי לומר לו? המשפט הזה מהדהד אצלי באוזניים עד היום. וזה שורש של המחלוקת שלנו היום. בשבילו זה אדמת קודש. זה ג'יהאד. על זה הם יהיו מוכנים למות. ואתה, זה סך הכל שטחים. תמורת שלום. והשלום אמת, לא סתם שלום, שלום אמת, אז. וזה סך הכל שטיחים. והבעיה נוספת, לא אפשר להגיד ככה, יש היסטוריון ידוע, היה מאוד ידוע, בשם פרופסור יהודה פלח. הוא היסטוריון צבאי, הטופ של היסטוריון, היה מרצה באוניברסיטת תל אביב וכל יום. אז הוא כותב ככה, כאשר המניע ללחימה הוא אידאה, אין כמעט דבר שנבצר מן המאמין בה לבצע אותו. שוב, כן? כאשר המניע ללחימה הוא אידאה, אין כמעט דבר שנבצר מן המאמין בה לבצע. לא יפלא איפה שקומץ לוחמים חדורי הכרה גבר על היריב שעלה עליו עשרות מונים, אך נעדר כל דחף אידיאולוגי. וזה מדבר, זה עניין. כולם מבינים שזו שאלה רוחנית, למה אנחנו מנצחים ומפסידים. לכן אני חושב שחזרה לרעיון הרוחני, כלומר הגדרה של הרעיון הרוחני לתוך תודעה ישראלית, זה צורך אסטרטגי. זאת אומרת, הוא לא רק רוחני שעם ישראל יאמין בהשם וכל זה,
זה לא רוחני, זה אסטרטגי. היום מלחמה היא לא בטנקים, אלא ב-8200. זה נהיה יותר ויותר רוחני, עיקר המלחמות. ועכשיו השאלה, מהו האידאה של מנה אתה מוכן להילחם, למות? במקום שקט, מה אתה רוצה להגיד עכשיו לחיילים שלנו? על מה למות? על מה להילחם? על יהדות? מדינה יהודית? אבל מה זה יהדות? זה לא פלאפל, זה לא אוכל, זה לא לדבר עברית, זה יהדות. אלא זה צריך להיות משהו שהוא בעל ערך נצחי. ואתם יודעים, תיאודור הרצל, לפני שהוא הלך לכיוון הזה של הקמת מדינת ישראל, היה לו רעיון אמנסיפציה. זאת אומרת, הוא ראה צרת היהודים, הוא רואה שיהודים נרדפים בכל מקום, אז הוא חיפש דרך איך אפשר להציל את היהודים. אז היה לו רעיון, בוא אנחנו נתנצר, וגם נשתלב בחברה צרפתית, גרמנית, אנגלית, רוסית וכולי, ואנחנו נהיה חלק מהם, ואז נפסק בעיה יהודית. לא יהיה יותר פוגרומים, לא יהיה אנטישמיות, אנחנו נהיה כמו כולם. והוא דחף מאוד מאוד לרעיון הזה, עד שהגיע משפט דרייפוס. כשהיה משפט דרייפוס, הוא פתאום ראה, הוא היה בעצמו במשפט הזה, סיכר את המשפט, והוא כתב שם, הוא רואה שיש יהודי שהוא לגמרי השתלב בתרבות צרפתית, והוא חילוני לגמרי כמו כולם, והוא בצבא שלהם, ועיקר האמירות במשפט של דרייפוס היו, הוא יהודי, יהודי, הוא בוגד. ואז מבין שזה לא פתרון. זה לא יעזור אמנציפציה, זאת אומרת, השתלבות בין כולם. ואותו דבר, אני חושב שהיום אנחנו עוברים אותו בירור, אותה אכזבה כביכול, שאנחנו מבינים שכמו שפרויקט אמנציפציה נכשל, ככה גם פרויקט יהדות או מדינת היהודים בלי דת, זה נכשל, זה קרס. זה בעצם היום, זה מה שקורה לנו, נכון להיום. אנחנו משתחררים מהחלום הזה שנקרא מדינה יהודית בלי דת. ויהדות החילונית. והפתרון היחידי שיכול להיות כאן זה כשאנחנו נעזור לשורשים שלנו ואנחנו נבין שאנחנו צריכים עכשיו מהפכה, מהפכה תודעתית. וזה מהפכה, מה המשמעות, מה הפירוש הזה? זה שאנחנו עושים מהפכה מלמטה. אי אפשר לעשות מהפכה מלמעלה. שם כל הצמרת בעצם מושחתת. אנחנו ראינו את זה בהפגנות האחרונות לרפורמה, שהם היו מוכנים משהו לפרק את המדינה. העיקר שהאג'נדות שלהם יתנסו וימשיכו. אז זה מה שקורה. אתם יודעים, יש דבר כזה, יש חמישה מרכיבים לביטחון לאומי, שזה צבא, כלכלה, ליכוד לאומי, קשר טוב בין האוכלוסייה,
מעמד בזירה הבינלאומית והרעיון של מדינה. על מה אתם נלחם? אלו חמשת מרכיבים של ביטחון לאומי, כל מדינה בעולם. וכשאתה מסתכל על מה שקרה עכשיו בעקבות רפורמה וכל זה, אז רואים שיש ניסיון מאוד מאוד רציני לפגוע בכל מחמשת המרכיבים הללו, כל הזמן. תשימו לב, איך, לא יודע אם אתם מודעים, אבל הם עשו פיגועים כלכליים גדולים במדינת ישראל. הם פנו לכל מיני אלה שנותנים דירוג אשראי בינלאומי, זה נקרא S&P, ופנו אליהם שהם הורידו לנו דירוג, שיקחו מפה השקעות ועוד, ועשו את זה בפועל, פשוט לקחו כסף מפה והעבירו את זה לסיליקון ואלי כזה בארצות הברית, שם בבנק הזה של חברת קרס וכל זה. עשו פה דברים ממש לפגוע בכלכלת ישראל. וגם כל ה-BDS. BDS זה לא גויים התחילו, זה יהודים התחילו BDS. אתם יודעים מה זה BDS, נכון? כן. ומה זה? זה ארגון אנטי-ישראלי בינלאומי שהוא קורא לבויקוט. בויקוט זה החרם, חרם במדינת ישראל. הוא קם על ידי יהודים דרך אגב. כן, שלום. ואותו דבר גם ניסיון פגיעה בצבא. כשמכניסים נשים לצבא זה פגיעה מאוד מאוד גדולה. יכולת צבאי ועוד, זאת אומרת, כל תחום שלא תקפו שם יש ניסיון לפלג גם את עם ישראל למדינת תל אביב ומדינת, אתם שמעתם שהם רצו להקים כאילו אוטונומיה בתוך מדינת ישראל, סגנית ראש העיר תל אביב שהיום היא מתמודדת לתפקיד ראש העיר תל אביב, היא רצתה לעשות כמו מדינת ישראל, מדינת יהודה כשהיום, היא רצה, עד היום רוצה ופועלת להקים אוטונומיה של גוש דן בתל אביב, שזה תהיה כאילו מדינה אחרת בפני עצמה. זאת אומרת, יש בארץ כוחות, אנשים, שהם בעצם מעוניינים שמדינת ישראל תפסיק להיות מדינה יהודית. זה לא אנשים שנמצאים בשוליים של החברה. זה צמרת. צמרת בצבא, צמרת משטרה, צמרת של אקדמיה, של פרקליטות, של תקשורת. ממש צמרת, שזה בעצם חלום שלהם. שמדינת ישראל, זאת כמו שאופר כסיף, אתם יודעים מי זה אופר כסיף? אז אין הבדל בין אופר כסיף ובין אסתר חיות. יש להם אותם הרצונות, אותם המטרות. עופר כסיף לא רוצה שישמידו יהודים, הוא לא רוצה שיערבו פה יהודים, או לזרוק את כל היהודים החוץ למדינת ישראל, הוא לא שואף לזה. הוא רוצה פשוט שתהיה פה שוויון, שמדינה לא תהיה של יהודים דווקא, אלא של מי? של כל מי שגר פה. דרוזים, צ'רקסים, בדואים, יהודים, מוסלמים, נוצרים, כל מי שגר פה, זה של כולנו, כאילו, כן? לא שדווקא של יהודים. אז זה מה שהוא רוצה, וזה מה שרוצים אקדמיה ומשפט וצמרת צה"ל. זה החלום. צריך להיות מודעים לזה, לשם זה הולך. אגב, רצי הלוי. ממש? רצי הלוי גם? הוא לא הרמטכ"ל. כן. אני אגיד לך, יש עיקרון כזה במשפטים שאומר שאנחנו לא שמים לב ולא מתייחסים למילים שבן אדם אומר. אנחנו מתייחסים למעשים שאדם עושה. אז למשל, לגבי אסתר חיות, איך אני יודע שיש לה אותם הרצונות כמו אצל עופר כסיף? זה לא מה שהיא אומרת, היא לא אומרת הרבה, היא אמרה אומנם, אבל זה לא משנה.
היא רצתה, היא הצביעה, אז כשסיפרתי לכם שרצו לעשות שכל הערבים יעבירו פה ג'אדה על חתונות, אז אסתר חיות היא הייתה בין אלו שהצביעו בעד החוק, שאפשר יהיה לתת אזרחות לערבים שבאים לגור פה, והיא מבינה מה זה אומר. אז זה לא דעות, זה לא דעה שלי, אלא אני פשוט מסתכל על מעשים. אז עכשיו, כשאתה שואל אותי לגבי הרמטכ"ל הנוכחי, אני לא יודע, לא מכיר אותו, לא יודע, כנראה שמעתי שהוא בחור טוב, אבל כשהיו פה תופעה מאוד נרחבת של סרבנות, לא רק 200 טייסים, גם במגלן וגם ב-8200, גם בסיירת מטכ"ל, ולא חיילים, קצינים, אנשים רציניים, אמרו שהם לא היו מוכנים לשרת אם תעבור שם רפורמה משפטית, והמטכ"ל לא פיטר אותם, לא זרק אותם, לא עשה להם כלום בעצם. הוא אפשר לזה להמשיך. האם הוא בחור טוב? אין ספק. אבל אני לא מסתכל על המילים שבנדה אומר, אני מסתכל על מעשים שהוא עושה. ובמעשים, אם עופר כסיף היה הרמטכ"ל היום, הוא היה עושה אותו דבר בדיוק, מה שעשה היום מבחינת, לא מבחינת הצבא, מבחינת הטיפול בסרבנות. היה לו בדיוק אותו דבר. אז אם כך, אז גם הוא כנראה בצמרת. ולכן, אני רוצה להגיד לכם שהדבר היחידי, מה שאנחנו יכולים עכשיו לעשות, זה כמו שאמרתי קודם, זה מהפכה מלמטה. כי כל למעלה מושחת. כל הצמרת של מדינה היום, הם בעצם רוצים מדינת כל אזרחיה, מדינה לא יהודית. ומהפכה מלמטה, איך עושים את זה? אתה צריך לעשות חשיפה. זאת אומרת, מה שהכי חושך מפחד הכי הרבה, זה מאור. וטיפת אור מגרשת הרבה חושך. אז פשוט את האמת הזאת, שעל מה אנחנו מדברים, באיזה סכנה אנחנו עכשיו נמצאים, ומה יהיה, מה מצפה לנו ב-20 שנה הקרובות, וכל זה צריך פשוט לחשוף, לדבר על זה, לדבר גלויות בכל מקום, שכמה שיותר אנשים יהיו מודעים לזה, זה יהיה טוב. צריך להקים מי שזה תלוי בו, מי שיכול להקים גרעינים תורניים, לעסוק בלגדל ילדים ולעסוק בחינוך ולהשפיע יותר ויותר על כל מה שקורה עכשיו. פשוט לומר בפירוש לכולם שההנהגה, שאני קורא לזה יהדות חילונית, תרתי דסתרי, זה שתי מילים שמכחישים זה את זה, יהדות חילונית זה נכשל, זה הליכה לתהום. ולכן מה שצריך לעשות זה להילחם על המדינה שלנו. וזה מאוד מאוד רציני, זאת אומרת, היכולת שלנו היא מאוד רצינית. אתם לא מודעים כמה אנחנו יכולים על ידי חשיפה של מציאות ודיבור על זה, ומחאה נגד זה, ופעולה נגדית וכל זה, כמה שזה משמעותי. אני אתן לכם רק דוגמה אחת, כמה זה משמעותי. כשהייתה עכשיו, מה שנקרא, סבב האחרון, כן, זאת היה המבצע של חץ ומגן, אז התחילו בהתחלה לדבר על הפסקת אש.
באיזשהו שלב התחיל לדבר על הפסקת אש. ואז ג'יהאד עמיד ארבע תנאים להפסקת אש. אתם זוכרים איזה תנאים האלה היו? לא לעשות ריקוד גלים. עוד? מה? לא לעשות ריקוד גלים. לא לעשות ריקוד גלים. הם הרצו ארבע תנאים. תנאי אחד זה הפסקת סיכולים ממוקדים. שני, הפסקת בנייה בשטחים. החזרת גופתו של המחבל שם, משהו. וביטול ריקוד גלים. תבינים, בשבילם ריקוד גלים זה היה אחד התנאים כמו הפסקת סיכולים ממוקדים. מכל מה שיש, מכל מה שהיו יכולים להגיד, לבקש, לדרוש, הם ביקשו ביטול ריקוד גלים, סימן שהוא מאוד משמעותי. הם יודעים יותר טוב מאיתנו כמה זה משמעותי. מהם אנחנו יכולים ללמוד כמה כוח יש לנו. אז צריכים להפעיל את הכוח הזה. צריך להפסיק להיות אנרטי. ולפעול לא רק בזמן ההפחתייה, אלא כל הזמן, כל הזמן לפעול להצלת המדינה שלנו. ובעזרת השם אנחנו נצליח. זה עוד לא מיוחד. עדיין לא מיוחד מדי. יש מה לעשות. טוב, נעצור כאן.